היי גייז, היום אני אראה לכם איך להכין מעמד לנרות מבטון ואתם צופים ב-We Are Family. אז אני משתמשת בכלי פלסטיק שקניתי באושר עד. הוא מיועד להגשה, אבל נורא אהבתי את זה שיש לו פסים כאלה בצד ושהוא מרובע. אני כבר הכנתי את הבטון מראש, אבל לבטון הלבן השתמשתי בכוס אחת של מלט לבן, חצי כוס חול וחצי כוס מים. אז אני מעבירה את הבטון הלבן לתבנית שלי, ואז אני מוסיפה צבע אקריליק ומערבבת. אני ממליצה לכם לעשות את זה באותו כלי שבו הכנתם את הבטון, אבל פשוט הכלי שלי היה גדול מדי בשביל זה, אז פשוט מוסיפים בהדרגה את הצבע האקרילי שלנו ומערבבים. אני עשיתי אחד בערבוב ממש טוב, ואז הוספתי עוד נגלה והרבבתי קצת פחות טוב כי רציתי ממש שיהיו כתמים של צבע. לאחר מכן מכניסים את הכוס שלנו באמצע התבנית, נותנים כמה מכות לתבנית כדי להוציא בועות אוויר, ומכניסים אבנים לתוך הכוס כדי שהיא לא תצוף. ולבטון האפור השתמשתי גם בכוס מלט אפור, חצי כוס חול וחצי כוס מים. אני פשוט מעבירה אותו לתבנית שלנו, מוסיפה מהמלט הלבן שנשאר לי, ומערבבת. שוב נותנת כמה מכות כדי להוציא בועות אוויר, מכניסה את הכוס באמצע וכמה אבנים בפנים כדי שזה לא יצוף. אני נותנת להם להתייבש למשך יום-יומיים ומוציאה אותם מהתבנית. את השלב הזה אתם לא חייבים לעשות, זה לבחירתכם. אני החלטתי לשייף את המעמדי נרות שלי. התחלתי בנייר בדרגה 3 ואז עברתי על זה עם נייר בדרגה 0 כדי לרכך את הסימנים. המעמד נרות שלנו מוכן, וכל מה שנשאר לנו זה לשים נר בפנים. אז אם אהבתם את הוידאו, תעשו לנו לייק או יירשמו לערוץ לתכנים נוספים, זה אמור להיות פה על המסך, ונתראה בוידאו הבא. צ'או!